בלילה אחרי שאני צורחת ו... יודעת למה? כי זה נעים לו שמשחקים לו בשיער. האמת שגם לי זה נעים, גם אני נרדמת בהם. תתן כבר את הילד אחי, אל תשים את זה. גם אני נרדמת בהם. אוי, זה מטורף. לולי. איזה פספוסים. הופה. נכון, אני לוקח את המספריים ואני עושה ככה ותופס את זה ועושה אני תמיד אומרת עושים איך הייתה להם תשחררו את האלה, שוב לא להגיד לא לשון הוא צוחק, ככה ספיקה אותה וואי, טוב, הגזמת, יאללה, צוחקים פה, קצרנו לא תכנסו את זה יום? בואו תצחוק, יש פה עבודה לא רוצים, הוא נהנה פתח את העיניים שתבין, איזה ילד שלך לישון ב10 בלילה אחרי צרחות דשת ממנו, פה נרדם תשאירי אותה, תפתחי לנו אני מציעה שתקנה לו מיטה של אוטו כזה לא, צריכה להביא ספר הביתה במקום בייביסיטר אני אביא ספר יאללה בוא, לא תגיד אבא, עזוב אותו, מה אתה רוצה? בוא, חמוד, בוא. בוא, תשאר. ראית? הוא פתח את העיניים לקחת בוא תראה, מי זה שם במראה? מי זה? מי זה?